ויהי מקץ 2 ימים, ופרעה חולם, והנה עומד עלי אור. לא כתוב כמו שכתוב אצל יעקב או יוסף, ויחלום יעקב, או ויחלום יוסף חלום, אלא ופרעה חולם, זה לשון הווה. למה זה מנוסח בצורה כזאת? אומר אבן עזרא שכוונת התורה לומר שמדובר על פועל מתמשך. פרעה היה חולם. מה זאת אומרת? כוונה שזה לא רק שפרעה חלם חלום עם הפרות והשיבולים, אלא פרעה הפך לאדם שחולם חלומות. הוא הפך לאיש של חזון, וזה מה שאפשר לו לקבל את הפתרון של יוסף. יוסף היה איש של חלומות, הוא בעל החלומות. הוא לא רק איש פרקטי שיודע לנהל מדינה או לא יודע לנהל כלכלה, הוא איש של חזון שיכול לראות פני עתיד, שיכול להסתכל על מה צריך בצורה הרבה יותר רחבה. וגם פרעה, כשהוא הפך להיות בן אדם כזה, הוא בעצם הצליח לקבל את הפתרון של יוסף. ואולי זה בעצם הסוד של הצלחה באופן כללי, של יכולת לא רק להיות אנשים מעשיים שעושים מה שצריך, אלא להיות אנשים שהם אנשי חזון, אנשי חלומות, אנשים שמסתכלים קדימה, ולראות מה באמת צריך לטווח ארוך, אנשי רוח, לדעת לשלב את זה עם עולם המעשה. זה המפתח. ואולי כמו שחנן בן ארי אומר, אנחנו צריכים להיות חולם כמו יוסף, כן? להיות בעלי חלומות, וכמו שראינו השבוע ככה בתמונות של חיילים שמדליקים חנוכיות בשטח, מה שכל כך יפה בזה, זה שהם לא רק עושים את העבודה המעשית שצריך לעשות, המלחמות של עם ישראל, אלא באמת הרוח שמפעמת בתוכם, הדגלים והחנוכיות וכל הרוח שבעצם היא זאת שתנצח בעזרת השם. שבת שלום.